Come da può capire chi ti va bene, se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da viene in capo di I love you. Papà l'americano. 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 Ich che so del rock and roll, ich che so del rock and roll, ich che so del rock and roll. במשרד הזה כולנו עובדים, עם גלית מסתדרים ומוכרים את השלטים, מקבלים את הבונוס בלי בעיות, כי ב10 לחודש יש הפתעות. כולם עובדים עכשיו, מוכרים פה זה מה שבטוח,
סוגרים עוד עסקאות, מוכרים פה זה מה שבטוח, נשר תמיד בלב וזה מה שבטוח, ולעולם לא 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 ניפרד. חלק מהאחים והאחרים לא באים, ולכולם יש אייפון עליו הם חורשים, עד שגלית באה ומאיימת, חוזרים לעבודה עד שהיא הולכת. כולם עובדים עכשיו, מוכרים פה זה מה שבטוח, סוגרים עוד עסקאות, מוכרים פה זה מה שבטוח, נשר תמיד בלב וזה מה שבטוח, ולעולם לא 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 ניפרד. כולם שוב בפייסבוק ללא כל איפוק, וזה מה שגורם להחזרת הסיפוק, מחכים לאוכל כדי להתלונן, עדיין לא החלט נגדך מה זה טוב או רע. כולם עובדים עכשיו, מוכרים פה זה מה שבטוח, סוגרים עוד עסקאות, מוכרים פה זה מה שבטוח, נשר תמיד בלב וזה מה שבטוח, ולעולם לא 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 ניפרד. בסדנאות כולם נרדמים, וכשרוצים לשתות כוסות לא מוצאים, החלב לא טרי צריך לקנות, אך עם חשבונית אז תמיד יש בעיות. עם ראיה בחדר על הכל מדברים, המדפסת נתקעת, פקסים לא נשלחים, מחכים לחתימות והם לא מגיעות, ובינתיים משלמים עוד הרבה משימות. העבודה הזאת היא לא ממש סיפור, הרוב כאן זה טלפון וגם דיבור, תיקחו את זה איך שאתם רוצים, אבל בעבודה הזאת אחד את השני אוהבים. כולם